אנחנו בתור בני אדם, כל אחד ואחד מאיתנו בניסיונו הוא, בחיים שלו, בעניינים שלו, בבעיות שלו, כל אחד זה משהו אחר. כל אחד עם העניינים שלו, ואין דעה של אחד דומה לחברו, כשם שפרצופיהם שונים כך דעותיהם שונות, אחד קשה בדבר זה, לשני בדבר של השני קשה, בכלל לא קשה, קשה לו במה של השני כאן, כל אחד בעבודה שלו. אבל צריכים לדעת שסך הכל כולנו נמצאים בסירה אחת. ירדנו לעולם הזה, לעולם המעשה, כדי להתמודד. כדי להתמודד. כדי לעמוד מול סכנות, מול ניסיונות, מול בלבולים, מול הפרעות. דעו לכם רבותיי, אין דבר כזה, אין דבר כזה. תשכחו מזה שהניסיונות יעזבו את האדם. ברגע שהם יעזבו אותו, הוא מת. אין דבר כזה. עד זיבולה בתריתה של המה. קרא גמרא במסכת ברכות דף ח'. עד הקבר יצר הרע ירדוף את האדם. המלחמה היא מלחמה עיקשת. וזה כל העניין של האדם, המלחמות, זה מה שמרים אותך, זה מה שמנסה אותך. אני תמיד נותן לזה דוגמה הכי יפה בעולם. קחו דוגמה הכי יפה בעולם. מה דוגמה יותר יפה ממשחק? כשאתה משחק כדורגל, כדורסל, כדור עף, אתה עף, כולם עפים, לא יודע מה. כל משחק, היופי שלו זה הקושי שלו. שימו לב, אחד בא, אשלי, אתה רוצה לשחק איתי איזה משחק? נעשה משחק שיש בש, דמקה, שחמט. מה הוא שואל אותו שאלה ראשונה? אתה רוצה לשחק? כן. אם הוא אומר לו אתה רוצה לשחק, זאת אומרת שהוא יודע לשחק או לא? פתאום שאלה, אתה יודע לשחק? מה הוא שאל, אתה יודע לשחק? הוא לא התכוון אם אתה יודע את המשחק. בוא הנה, אתה שחקן או שאתה חובבן? אם אתה לא יודע לשחק, אז חפף, אני אין לי כוח. מה אכפת לך? תעשה 10-0. מה זה שווה? תן לי מישהו להתמודד מולו. וואו, טק, טק, בוא נה, אני חייב לקרוא אותו. יש לך מלחמה. כל הטעם זו המלחמה. כל הטעם במשחק הוא המלחמה, הוא האויב הקשה שאתה נלחם מולו. אבותיי, ברגע שהאויב נהיה רך והוא חסר סיכוי מולך, אתה המלך. אתה המלך. אתם יודעים מה אומר הבעל שם טוב? תקשיבו טוב על מה שאני אומר לכם. תכניסו את זה טוב לאוזניים. אומר רבנו ישראל בעל שם טוב עליו ושלום, שותה הגן וכל ישראל נשמתו בגנזר המם. תקשיבו מילה במילה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, חזל אומרים כי יבואו ימים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. איזה ימים אלה? מה הגמרא אומרת? זה ביאת המשיח. זה גן עדן, זה עולם הבא. אין לי בהם חפץ. מה? אנחנו כל הזמן מייחלים לביאת המשיח, אין לי בהם חפץ. מה? אומרים חזן, כן, אין לי בהם חפץ, למה? כי כולם ידעו אותי מקטנם ועד גדולם. כולם יכירו את השם, ומלא הארץ דעה את אדוני כמים לים מכסים. מה זה מים לים מכסים, אתם יודעים? הים זה לא המים, זה העומק. מה שמכסה את העומק של הים זה המים. רבותיי, כמו שהמים מכסים את עומקו של ים, ככה הארץ תתמלא כל כך הרבה דעה שזה יחסה את הכל. וכולם יהיו ידענים בכל סודות ורזי הקבלה הגדולים ביותר, אפילו ילדים קטנים, מי שרוצה לראות את זה בזוהר הקדוש, היו תינוקות, היו קוראים להם ינוקה, שהיו יודעים כל התורה כולה בעל פה. כל הקבלה, מפחיד, מבעילים, נשמות שבאו מדורות, ילדים קטנים, פחד. זוהר הקדוש מספר שפעם אחת, כמדומני זה היה רבי לעזר ברבי שמעון, היה הולך בדרך עם החברים והגיע להם איזה ינוקה אחד שאבא של הינוקה אומר לו לך תבקש מהם ברכה שהם אנשים גדולים, ילד בן 4-5. אתם יודעים מה הילד אומר לאבא שלו? אבא, לא לומר, איך אבקש מאלה ברכה שאני רואה על מצחם שלא קראו היום קריאת שמע בזמנה? תגידו, אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? אני מדבר על תנאים, חיי מתים, אני לא רוצה לבקש מהם ברכה, אני רואה על המצח שלהם, לא קוראים קריאת שמע בזמנה. זה מטורף. אי אפשר לתפוס, רבותיי, בשכל, מה הלך שם? איזה ילדים נולדו בעולם עם איזה נשמות מפחידות של דורות קודמים, גלגולים של אנשים גדולים שבאו לתקן קצת ופשוט הלכו. אז
לתפוס בשכל שלנו רבותיי את ה, את ה, את ה, את ה, את הגדולה הזאת, את ה, את העוצמות הללו, זה, זה, זה משהו שלא נתפס. לא נתפס. אז ללכת רבותיי ולהבין במוח שלנו הקטן את הגודל, את האורך, את הרוחב של התורה הקדושה, של החוכמה, זה הרי אין סוף. אין סוף. הרבי מקוצק אומר, תורת אדוני תמימה משיבת נפש. כך אומר דוד המלך בתהילים, פרקיו פיוטט. אומר הרבי מקוצק, מה זה תמימה? מה כתוב בתורה על פרה אדומה? פרה אדומה תמימה אשר אין במום, אשר לא עלה עליה עול. היא תמימה, אף אחד לא נגע בה, נכון? אומר הרבי מקוצק, התורה היא כל כך גדולה, שכמה שלמדו אותה עד היום כל הגדולים, היא עדיין תמימה, כאילו עדיין לא נגעו בה. אתם עוקבים אחרי? אתה פותח רק את הספרים של הרב עובדיה, ואתה אומר, טוב, טוב, טוב. חזק וברוך, היה נעים, היה מאוד יפה. אתה נאבד. אתה נאבד. לקרוא תשובה אחת, רבותיי, זה ים ומלואו. ואם אתה נכנס לכל ספרי הראשונים והאחרונים, ואתה נכנס בכלל לקבלה, זה ים שאין לו סוף. זה ים שאין לו סוף. אני חייב לתת לכם עוד פעם את הדוגמה הזאת. בואו נלך קצת עם הדוגמה הזאת כדי להבין בשכל שלנו. הגאון מבינה, הגאון רבי אליהו מבינה עליו השלום, זכותי הגן ובכל ישראל, שאי אפשר לתאר בשכל, רבותיי, מה זה היה הדבר המטאור הזה. הוא היה יודע את כל התורה כולה ישר והפוך בעל פה. אתם מבינים מה אני אומר ישר והפוך? זה לא סתם בתור סלנג, ישר והפוך. רוצה להגיד מישהו יודע את זה ישר והפוך. ישר והפוך זה ישר והפוך. מי פה מכם רבותיי לא יודע להגיד אשר יושב בתך בעל פה? כולם יודעים, נכון? בבקשה, תתחילו מהסוף להתחלה רגע. הללויה. עולם, עולם. אתה, אח שלי, מעתה ועד עולם אתה תגמור את אשר יושב בתך מהפוך. אני אומר לך. הגאון מבין לרבותיי את כל התורה מהסוף. מי לעיני כל ישראל עד בראשית, את כל השעס בבלי וירושלמי, אתם יודעים איך היה בוחן בתלמידים לבוא להתקבל אצלו בישיבה? לא סוגיה. מסכת בעל פה. אתה יודע מסכת בעל פה? אתה מתקבל לישיבה. לא, עוף החוצה. למה? הוא אמר, אני רוצה שיהיה לי תלמידים שבדרך לא יהיו בטלנים. בדרך תלמד, אם לכתך בדרך, איך המסכת בעל פה, תלמד אותה בדרך. בא אליו תלמיד, אומר לו, תלכו מסכת בעל פה. מה לו קדימה? איזה מסכת? אומר לו, סוכה. חבוד. הביא לו את כל המסכת. אמר לו, אני מבין, יפה מאוד. עכשיו תגיד לי כמה פעמים כתוב סוכה כשרה, כמה פעמים סוכה פסולה. הוא אומר, איפה אני יודע? אומר לו, אז לך מפה. אומר לו, כבוד הרב מחילה, אבל שאני אומר, אבל אני קצת חוצפן אולי, אבל תראה לי, אני צריך לשאול גם אני יודע, הרב יודע? אומר לו, נראה לך שלא? סוכה פסולה וסוכה כשרה. סוכה עם וב, סוכה בלי וב. סוכה עם וב, כמה זה ביחד? כמה זה סוכה עם וב, תגידו לי? 91. כמה זה סוכה בלי וב? 80 ו... רבותיי, אומר הגאון, מבינה סוכה בלי וב, זה המספר של הסוכות הפסולות בגמרא, וסוכה עם וב זה המספר של הסוכות הכשרות. אמר לו, לך תספור. אמר לו, תגיד לי כמה פעמים מוזכר רבה יהיה במסכת סוכה. הוא ידע כמה פעמים רבה יהיה, כמה פעמים רבה, כמה פעמים רבי יוחנן, בכל מסכת. רבותיי, אין דבר נעלם מהעיניים שלו, פחד אימים. שהגאון מבינה היה בגיל 9, ליל שמחת תורה, ליל חג שבועות. היה בגיל 9, יושב בבית הכנסת, היה שם הרב שאול קצנה לבוגן עליו ושלום, היה גאון עצום בגיל 90. רואה ילד, בן 9, קוראים לו אליהו, לימים זה הגאון מווילנה. רואה אותו תופס מסכת מנחות. אתם יודעים מה זה מסכת מנחות? זה מסכת שאתה צריך ללמוד אותם שיניים תותבות. זה מסכת פומבה. מי שלומד, יודע. בקיצור רבותיו, זה מסכת קשה. ילד בן 9, ילד בן 9, ילד בן 9, הבבא מציע, השם יעזור, שילווה שיצליח. הולך הגאון מווילנה ויושב ולומד מסכת מנחות דף אחרי דף. תוך שעתיים הגיע יותר משלושת רבעי מסכת. הרב הזה התעצבן. מה זה, הילד הזה בא לעשות פה ליצנות? מה זה? מה אתה? אמר לו, ילד, מה אתה עושה פה? צחוק עכשיו? מה אתה מעביר לי דפים? אמר לו, מחילה כבוד הרב, אני אסיים. אני אסיים. הוא סיים את המסכת, הוא ניגש לרב, אומר לו, מחילה הרב, למה הרב צועק עליי? הרב חושב שאני סתם קורא? אני למדתי את כולה. עם התוספות ועם המרשה, אם הרב רוצה לבחן אותי. הוא אומר לו, מה?
בחן אותו, פתח את שתי העיניים שלו, אומר, ריבונו של העולם, זה לא יכול להיות. אמר לו, אז למה אתה עושה את זה עכשיו? הוא אומר לך את האמת? פחדתי שיהיה לי עוון. אומר לו, איזה עוון? אומר לו, שנה שעברה קיבלתי על עצמי לגמור את מסכת מנחות לפני ליל שבועות הבא, ושכחתי, אני חייב לגמור אותה הלילה, כי כל השנה לא היה לי זמן, למדתי דברים אחרים. אז עכשיו אני חייב לסיים אותה, וסיימתי אותה. 3.5-4 שעות הוא סיים את כל מסכת מנחות. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? רק לקרוא את זה, ייקח לכם את המחשב. אי אפשר לתפוס בשכל אנוש, רבותיי, גאון מווילנה, זה פחד אימים. בסוף ימיו, בסוף ימיו של הגאון מווילנה, והוא היה בקיא בחוכמת הקבלה, פחד אימים. הוא היה לומד תורה, תקשיבו טוב, היו באים מלאכים ללמוד איתו, ללמד אותו, להסביר לו, והוא היה דוחה אותם. הם אומר להם, לכו, אני רוצה לתרוח לבד. אתם מבינים, רבותיי, זה מפחיד, מפחיד. אי אפשר להבין את העמל שלו בתורה, זה פחד אימים. הזיכרון שלו והחזרות שלו, זה היה מבהיל על הרעיון. והוא הגאון מבין לרבותיי, בסוף ימיו הוא לא היה לומד גמרא, רש"י, תוספות, מדרשים, שולחן ערוך, לא היה לומד כלום. אתה יודע מה הוא לומד? בסוף ימיו הוא לומד רק חומש. הוא היה פותח בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה טובה ובואו, וחושך על פני תהום, רוח אלוהים יוכבת על פני המים. עכשיו, בעל פה הוא אומר על הפסוק הזה, את כל המדרשים, את כל הגמרות, את כל השולחן ערוך, כל הזה, ממשיך לפסוק הבא. וככה הוא אומר את כל התורה כולה. זה כל זה בעל פה. היה לו תלמיד, קראו לו רבי חיים מוולוז'ין. זה היה בכיר תלמידיו. הוא היה גאון עצום גם כן. ואח של רבי חיים מוולוז'ין היה רבי זלמן. אתם יודעים איזה היה רבי זלמן? רבי זלמן היה, יש רבי ישראל משקלוב, עליו השלום, היה ספר, בעל ספר תקלין חדתין. גאון עצום. הוא אומר, אתה לידי ינוקה קדישה, הגיע לידיים שלי תינוק קדוש, והוא בן אח שנים, אח 21, ויודע כל התורה כולה בעל פה, בבלי, ירושלמי, שולחן ערוך, ספרה, ספרי, זוהר הקדוש, הכל בעל פה, בן 21 שנה. הגאון מווילנה, פעם נכנס אצלו רבי זלמן, רבי זלמן היה לומד, והיה הולך לישון, אין דבר כזה ללכת לישון, הוא היה יושב, הראש לא נופל, נופל. מתעורר ממשיך ללמוד, כך הוא היה כל הזמן, בן 21. הראש שלו יום אחד נפל על השולחן, באמצע הלימוד, ויושב ליד הגאון מווילנה, והידיים של הגאון מווילנה היו על השולחן, הראש שלו נפל על הידיים של הגאון מווילנה. מישהו נכנס לחדר, אז הגאון מווילנה אומר לו, אל תעשה רעש, עכשיו כל התורה כולה ביד שלי. כך הוא אומר על הראש של מי? של ילד בן 21, רבי זלמן. שאלו את הגאון מווילנה, את רבי חיים מוולוז'ין, תגיד כבוד הרב, מה ההבדל בין רבי זלמן לבין הרב שלך, רבי גאון מווילנה, בזיכרון? אמר להם, אח שלי יודע את כל התורה כולה בעל פה ישר, הגאון מווילנה ישר והפוך. למה? היה לו זיכרון צילומי. קחו רגע את הסידור ותסתכלו על שוב ושבו, ותכף תקראו מהסוף להתחלה, אתם יכולים? בקלות, נכון? הוא אצלו הכל מול העיניים. שאלו אותו, תגיד, אם רבי, אם היה הגאון מווילנה בתקופת הרמב״ם, מה היה? אמר, אולי היה נחשב תלמיד חכם, אולי. ואם תיקח אותו לתקופת התנאים, תשמעו מילים של הגאון מווילנה. אומר הגאון מווילנה, אני יכול לתאר תנא, אבל אני לא יכול לתאר סנדלר בתקופת הנביאים. תקשיבו טוב מה אמרתי. תנא אני יכול לתאר, סנדלר בתקופת הנביאים אני לא יכול לתאר. עכשיו, בואו נלך למעלה. אם אנחנו הולכים עכשיו מהגאון מווילנה עולים למעלה לתקופה של הראשונים, לרמב״ם, ריטב"א, ריף, ראש, רן, מרדכי, שמות של אדירי עולם, עולים עוד למעלה לתקופת הגאונים, רב פלטוי גאון, רב סעדיה גאון, כל התותחים האלה רבותיי, אי אפשר לתאר, תעלה עוד למעלה, לתקופת התנאים, הסבוראים, האמוראים, התנאים, הרי אתה נאבד. רבותיי, ואם אנחנו נעלה לתקופתו של דוד המלך, מה שהם חושבים, דוד המלך, כן, הרי נרדף, בנה בית מקדש. מי שיכול לתאר מזה היה דוד המלך? דוד המלך לא היה ישן. היה ישן שיטין נשמין. שיטין נשמין, שיטין נשימות, 60 נשימות כשנת הסוס, ככה גמרא אומרת. יש בזה מחלוקת בהלכה, כמה זה? זה 3 דקות, זה 5 שעות. בוא נגיד 5 שעות. היה כינור תנוי מלמעלה מראשותיו,
וכשהיה מגיע חצות, היה מנגן. הוא ראה, כבודי הוא ראה נבל וכינור, העיר השחר, אני מאיר את השחר. והיה עוסק בתורה כל הזמן. דוד המלך? הלכה כמותו בכל מקום, ויודע הנגן שהלכה כמו, והשם עמו שהלכה כמותו בכל מקום, דוד המלך. הגמרא מה אומרת ככה? כתוב שם בפסוק שדוד המלך פגש את שמואל הרמתי. והיו יושבים ביחד בנויות ברמה. שאלתי מה, מה זה נויות ברמה? מה העניין של נויות אצל רמה? זה שני מקומות שונים. אלא זה לא נויות ולא רמה, שהיו עוסקים בנויו של עולם. מדברים על בית המקדש, על כל ההלכות. ומה הם הספיקו ללמוד באותו הלילה? לילה אחד, רבותיי. תקשיבו טוב, עכשיו תחזיקו בכיסא, לא ליפול. מה הם הספיקו ללמוד? אני רוצה קצת שאנחנו נקבל פרופורציה, אנשים אומרים, אני גאון. בוא תשמע רגע. מה הם הספיקו ללמוד באותו הלילה? אומרת הגמרא, באותו הלילה הם הספיקו ללמוד מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש במאה שנה. מה? הם הספיקו ללמוד מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש במאה שנה, בלילה אחד. מי זה תלמיד ותיק? אומר רש"י, תלמיד ותיק כגון רבי שמעון בר יוחאי וחבריו. מה, רגע, רגע. הם למדו בלילה אחד מה שרבי שמעון בר יוחאי לימד מאה שנה. זה דוד המלך. מישהו מאיתנו רוצה עכשיו יכול להתחיל לפוס ראש? מה זה היה התקופה של משה רבנו? שלי, נאבד לך המוח, אה? עכשיו תנסה לחשוב מה זה, ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים בתקופת מה שיהיה. אומר האדמור מקוץ, קדע לך, כשזה יגיע, אומר הבעל שם טוב, כשזה יגיע, אין לי בהם חפץ. עם כל זה אין חפץ, למה? אתם יודעים מה חסר לנו? תקשיבו טוב מה אומר, הבעל שם טוב. אתם יודעים מה חסר לנו? מלחמה. לא יהיה מלחמה עם היצר הרע. כולם יודעים את השם, הכל רגיל. יש הנאה גדולה מהשראת שכינה אדירה. אומר הבעל שם טוב, אנחנו נתגעגע למלחמה בתפילה. נתגעגע לזה שהיה קשה לנו בתפילה, פתאום עלינו מחשבות, ותאמצת! אתה יודע, לפעמים אתה רואה בן אדם באמצע התפילה, עושה ככה, אתה לא יודע, מסכן, בא לו איזה מחשבה, הוא מנסה להעיף אותה, איזה סבטלנה עפה לו, שככה, הלו! אתה תתגעגע למלחמות האלה. אתה תתגעגע למלחמות האלה. תדע לך, יבואו ימים שאתה תתגעגע למלחמות, אם לקום לתפילה או לא לקום, ללכת לשיעור או לא ללכת לשיעור, אתה באמצע שיעור לצאת לסיגריה או לא לצאת לסיגריה, לענות לטלפון או לא לענות לטלפון, נכנס לבית של חברים לראות טלוויזיה או לא לראות טלוויזיה, כן לעשות, לא לעשות, כן, מלחמות. אתה תתגעגע לזה. רבותיי, יצר הרע נברא בשבילנו, לטובתנו, לבנייננו אנו. והיצר הרע הזה הוא מתוחכם גדול. ביצר הרע הזה הוא מתוחכם גדול. הוא לא יושב בשקט, אתה ישן לו והוא ער לך. ומתחילת בריאת העולם הוא הגיע. אדם הראשון מצטווה על ידי הבורא יתברך, מכל עץ הגן תאכל. אבל תדע לך, יש כאן עץ אחד שקוראים לו עץ הדעת טוב ורע, אוי ואבוי לך, ביום המחולך ממנו מות תמות. תדע לך, זהו זה. כמה עצים יש? מישהו יכול לתאר מה זה גן עדן? רבותיי, כל הסוגים, כל המינים שלא דמיינתם בשכל שלכם, מה שאתם רואים היום זה אפילו לא הקליפות שהיה בגן עדן. זה מתואב. וזה הכל משהו אדיר. זה אינסופי. יש איזה עץ אחד שאומרים לך לא. מה הסיכוי שיצליחו להכשיל אותך באותו עץ? תגיד לי אתה. מה הסיכוי? לכאורה אפילו לא אחד למיליון. אבל צריך פה איזה סוחר ממולח שידע איך להפיל אותך עם הלשון שלו. והנחש היה ערום מכל חיית השדה. ערמומי. חכם. חכמים ממלא הרע. הוא יודע איך להפיל אותך בלשון שלו. מה הוא עושה? קודם כל הוא עושה חשבון מהיר. אומרים חז"ל במדרש, אמר אם נניח לאדם הראשון, גבר הוא קשה. הוא איתן, הוא דעתן. נשים דעתן קלה, אני אלך אליה. אני אפתן אותה. הוא ניגש לאישה ומעריך איתה בדיבור. ומה הוא אומר לה? שימו לב רבותיי לאחד העצות הכי מפחידות שיש ליצר הרע, שהיא עובדת כל הזמן עד לימינו אנו ועד הסוף, זה יעבוד עד המלחמה האחרונה. מה אומר לאישה? מה נשמע? הבנתי שמכל פרי עץ הגן לא תאכלו. שקרן, זה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. מה, כל נאכל חוץ מאחד? מה הוא אומר לה?
אתם לא יכולים לאכול כלום, אה? איזה מסכנים, אתם יודעים דתיים? אסור לכם כלום. אתם מכירים את המאמר הזה? מה, אתם דתיים? אז אסור לכם כלום, אה? איזה מסכנים, חמודים, ממש רחמים, צער בעלי חיים. אתם מכירים את הארגונים האלה שבאים הביתה לדתיים, ומסכנים, אין להם טלוויזיה, חייבים לדאוג להם. הם חושבים שבאמת אין להם כסף לקנות טלוויזיה. אח שלי, אתרוג, גם אם לא יהיה להם כסף, הם יעסקו לקנות. אתרוג, ששבעה ימים מנענעים אותו, ולכאורה זה עוד לימון אחד. זה צריך לקרוא אותו לפי קילו. אנשים קונים אתרוג ב-400, 500, 600, 1,000, יש כאלה קונים גם ב-10,000 דולר אתרוג. אתם מבינים? ארבע מינים. כמה כסף משקיעים על תפילין? כמה כסף? רבותיי, שאנשים בבני ברק יש להם 14 בנים, 15 בנים, תעשה חשבון, אצל אשכנזים תפילין טובות פחות מ-5,000 שקל, אין. הכתב שלהם הרבה יותר יקר משלנו. 5,000 שקל, תעשו חשבון, רק 15 ילדים, הוא קונה ל-15 ילדים, תפילין, כמה כסף הוא הוציא? איפה התלית? איפה התפילין? איפה כל מה שמסביב? רבותיי, אברך ששולח את הבן שלו היום לישיבה. אני היום, הבן שלי בישיבה, אתה משלם כל חודש 1,000 שקל על הילד. ישיבה זה 1,000 שקל, יש כאלה 1,200 שקל, יש כמדען שיש לו 4 ילדים בישיבות, תעשו חשבון, 4,800 בחודש. מאיפה הכסף? הוא ישיג אותו מתחת לאדמה, ואבא בעצמו אברך, וכל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה. ומחתנים ילדים, ואצלנו שמחתנים ילדים בחוג החרדי, רבותיי, זה לא כמו בעולם חילוני, חיתנתי ילד, מה נתת לו? קניתי לו תנור. בעולם החרדי יחיש לך בתוך התנור, יתגנו אותך. מה תנור? בוא הנה, אתה צריך לתת לו חבילה, שיעזור לו להתקדם. אתה יושב בוורט, כמה אתה נותן, כמה אתה נותן, זה נותן 50,000, זה נותן 50,000, שכן נותנים 100,000, מאיפה אתם מביאים כסף? הם הופכים את העולם ומבינים מה זה המעלה של חתן בן. רבותיי, יש סייעתא דשמיא מטורפת. ואני אומר לכם, רבותיי, מי שמתבונן בזה, זה לא מובן בכלל. אין בזה שום הבנה. אבל ענייננו אנו, רבותיי. יצר הרע תמיד יאמר לך, אח שלי, אתה מסכן, אין לך מה לעשות בחיים, אין לך טלוויזיה, אין לך... אני לא צריך את זה. זה לא חסר לי. אתם יודעים מה כתוב בפסוק? ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. נכון, יש פסוק שלא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם, אבל יש פסוק עוד יותר. יש פסוק שאומר, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. אה, מה, כל דורשי השם לא חסר להם כל טוב? מה, כל האברכים נוסעים על וולבו, מרצדסים? לא. כל האברכים יש להם חבילות של כסף? לא. אז לך לא יחסרו כל טוב? חסרו וגם חסרו. קבלים 1,200 שקל בכולל. לפיד קיצץ להם, אז יש כאלה שהלכו הביתה לפני החגים עם 300 שקל משכורת, 300 שקל. כל הם אמרו להם אין לנו כסף. 300 שקל, באו אלה אנשים, קיבלנו 300 שקל. אנשים עם ילדים, עם בית. 300 שקל. אתה חושב שבגלל זה הוא עזב את הכולל? חס ושלום, ממשיך ללמוד. עברנו ניסיונות, עברנו קשיים. תקופה של הרב שח, עליו השלום. היה תקופה, רבותיי, מלמדים בתלמוד התורה 8 חודשים, מלמדים בתלמוד התורה, לא קיבלו כסף, אגורה שחוקה לא קיבלו. אתם יודעים מה זה? ללכת הביתה בלי מזכורת, אתה עובד רגיל? עד שיום אחד הגיע להם עד פה. אמרו, טוב, הולך לדבר עם הרב שח. אמרו לו, כבוד הרב, מה עושים? אם זה היה בעולם החילוני? ביום הראשון יש כבר שביתה. ביום השני חביתה, ביום השלישי שקשוקה. מי עובד בלי כסף? כדי השתגעת? מה, אתם נורמליים? 8 חודשים הם הולכים הביתה בלי כסף. באו לרב שח. אמרו, בטח הוא יסכים איתנו. אמרו לו, הרב, אולי נעשה שביתה. בוטי, הרב שח קם, נתן פצצה בשולחן, והתחיל לבכות. אתם רוצים לשלוח את ילדי ישראל לרחובות? אלה נבלע להם הלשון, התחרטו ששאלו. אמרו לו, כבוד הרב, אתה יודע מה? לא יום שלם, רק את החצי יום השני. וחצי יום יהיו ברחובות! מחילה הרב, הסתובבו ברחו. לא שאלו יותר. המשיכו לעבוד עד שנתנו להם כסף. איפה תראו דברים כאלה? תספרו לי. אין. כשיש עקרונות, אז העיקרון הוא לא בא בשביל כסף, הוא בא בשביל ללמוד תורה, ללמד ילדי ישראל, הוא מבין את האחריות שלו.
אז יש כאלה שרואים בנו כאיזה עוף מוזר, אנשים מוזרים, אין להם, יש להם, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב, חסר לכם כל טוב, לא? לא. הפירוש לא יחסרו כל טוב, רבותיי, זה לא שכתוב יש להם כל טוב, לא יחסרו, לא חסר להם כל טוב. זה אפילו לא חסר לו, הוא לא צריך את זה. הוא מסתכל על זה כעל שטויות, כעל הבלים. מה אני צריך את זה? זה לא חסר לי. זה לא חסר לי. תגידו לי, אחד שלא שותה, בכלל משקעות חריפים. ואפילו מועס בהם, זה בשבילו, מה אתה עושה? זה יחסה. מה קרה לך? זה בקבוק של, של, של 700 דולר. אח שלי, מה אתה בבל לי את המוח? אני גם תשלם לי 700 דולר לשותה את זה. מה, אתה נורמלי? מה זה הדבר הזה? זה בנזין. איך אתה שם את זה בפה שלך? אז מה, הוא יכול להגיד, איזה מסכן, הוא לא שותה, הוא לא שותה, אני יודע מה, ויסקי ו... מה מסכן? זה לא חסר לו, זה לא מדבר אליו, הוא לא אוהב את זה, זה דוחה אותו. אתה יכול להגיד שהוא מסכן? ואני כבר פעם אמרתי לכם, אני אמר את זה עוד פעם. התנא באבות אומר, על לומדי התורה ככה, כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה. ובתורה אתה עמל, אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. אשריך זה אתה מאושר, וטוב לך. אשריך בעולם הזה, אתה תהיה מאושר בעולם הזה, וטוב לך בעולם הבא. מי ששומע את המשנה הזאת אומר, בואי נה, התנה הזה תנה, אבל מחילה מכבודו, בתור מקדם מחירות, מחירות בחיים לא הייתי לוקח אותו. תגיד לי, מה אתה כותב? תארו לעצמכם רבותיי, דוגמה שאני תמיד אוהב להביא, בן אדם בא עכשיו מג'מייקה, כל השיער שלו רסטות, הולכים לו בפנים קרציות, קינים, אל תשאל מה אין בפנים, אי אפשר להתקלח. והוא מגיע, הוא שמע כמה דרשות, רוצה להתחזק, החליט שהוא בא לארץ ישראל, הוא לא חוזר לתל אביב, אין מצב, אם הוא חוזר שם הוא לא, אין מצב, הוא ישר נוסע לירושלים, נוחת בישיבה של בעלי תשובה, נכנס אצל הרב אלבז לאור החיים, בסדר? או, ברוך הבא, כנס, שב, מה? עוד הרב, אני רוצה לחזור בתשובה, שב, ולך אותך, חזק וברור. הרב, מחילה, מה לעשה, אני אומר לך את האמת, מה, תורה היא ללמוד, אני צריך, אני איש אמת, אני אומר את האמת. אני רוצה לשאול שאלה, בבקשה. מה לעשות, אני בן אדם עדיין בהמי, עדיין גשמי, מעניין אותי גשמיות. יש לי שאלה, כבוד הרב. איך התנאים בישיבה? אומר לו, הרב, תשאל. מה אוכלים? מה יש לאכול בישיבה? אמר לו הרב, לחם יבש, קצת מלח. ככה המצב קשה? לפחות, כבוד הרב, אולי בשתייה יש איזה נחמה. אמר לו, מים במסורה תשתה, מודדים לך את המים, אם בבקבוק של התינוק עד הפס הזה, זהו. או-הו. טוב רבות, הרב, לא אכילה, לא שתייה. לפחות אולי בשינה, יש איזה חדר שינה ככה מרווח, משהו טוב. אומר לו הרב, על הארץ תישן. איפה החדר שינה? איפה שאתה רואה פה זה חדר שינה. על הארץ. ועוד הרב, אתה יודע מה, אחרי הכל, אתה יודע מה, לא אוכל, לא שינה. אבל איך החיים פה בישיבה? חיי צער תחיה! אחים השם. הרב, גם לא אוכלים, לא שותים, שינה על הפנים, כואב הגוף. לפחות אולי איך לומדים את התורה, אולי ככה, אתה יודע, בקטנה, אומר לו, בתורה אתה עמל. אתם יודעים מה הוא עושה? חילה כבוד הרב, תודה רבה. Don't call me, I call you. Bye. כמו בסרטים שלכם, הרב, אין אדם איננו. מי יבוא ללמוד? אף אחד. אתם יודעים, אם אני הייתי כותב את המשנה הזאת, הייתי מנסה קצת לפחות לגרום לאנשים להגיע, אז הייתי אומר להם, כן, סלאפה עם שוארמה, עם קבב, עם הרב ירושלמי, חומוס, טחינה, צ'יפ, סלט, חופשי, חופשי, סלטים חופשי, הכל חופשי, תאכל, קוקה קולה, קינלי, ספרייט, גם אקסלים יש, תשתה, מזרוני סיליפוס פורפדי, מזרוני עמינח, עמישב, מה שאתה רוצה, תשאל.
חיי סבבי, בבי, בבי, תחיה. ובתורה אתה מקייף. אם אתה עושה כן, אשריך, עליך, אשריך. האמינו לי רבותיי, זה היה מקדם מחירות מדהים. אפילו לפיד היה בא לישיבה. גם הוא היה מגיע. איך אתה כותב כזה דבר במשנה? אני לא מבין אותך, תנה, מחילה. תורה הביא ללמוד אני צריך. תנה עושה לך ככה. אתה לא מבין כלום. אני אסביר לך. רבותיי, משל למה הדבר דומה? תמיד אני אוהב להביא את המשל הזה. אבא הולך עם הבן שלו לפארק הלאומי, פארק גני יהושע, פארק גני מוישה, פארק גני דוד, מה שאתה רוצה, פארק רחב ידיים, מלא מדשאות, אגמים, סירות, מזרקות, טוקים, מה שאתה רוצה, הכל יש שם. והם מטיילים להנאתם, אבל הולכים, אתם יודעים, פארק זה קילומטרים, אתה יכול ללכת וללכת, והרגליים כבר כואבות. פתאום הילד קולט שאיזה מישהו מגיע ועוקף אותם בלי וינקר. מי זה? מישהו יושב על כיסא גלגלים ויש לו ג'ויסטיק. יא! אבא, אני רוצה כזה! מה אבא עושה באותו רגע? שטוק, שטוק, טומטם. את תגיד את זה גם בצחוק. יש כאלה, תשח את הלשון מהר. תשח את הלשון. שלא יקפוץ עליך, רחם השם. חס ושלום. רחם השם. יגער השם בך השטן. עושים ככה 700 פעם. מה קרה? מה הוא אמר? תגידו לי רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, לא יותר קל לזה עם הג'ויסטיק לנסוע? לא יותר קל. ודאי שיותר קל לו. אבל כמה הוא היה מוכן לשלם כדי שיהיה לו רגליים כמו שלו? הוא נכה. והוא מסכן. הוא לא יכול ללכת על הרגליים, אז בנו לו משהו ש... יקל על חייו. אתה תודה לשם מיליון פעם שיש לך רגליים ללכת. אומר התנא באבות, תדע לך אח שלי, אני רוצה לגלות לך סוד. כל העולם כולו נכים. הם נכים. רבותיי, זה מועדון הנכים העולמי. כולם פה נכים. בשביל ליהנות הם צריכים ערק, קוניאק, ויסקי, ספות, ספפות, אוכל, בשרים, עניינים, כל מיני שטויות, שזה ימלא אותם. למה בלי זה הם מתים. בלי העגלה הזאת, רבותיי, הנכה הזה מת. אין לו ניידות. אבל אתה יש לך רגליים. אומר התנא באבות, אני מבטיח לך. אם אתה תלך ותעסוק בתורה, אתה תראה שבני העולם נכים ואתה הולך על הרגליים. אתה לא צריך לא שוערמה ולא מיטה טובה. אתה לא צריך כלום. מרוב ההנאה שלך אתה תשכח לישון. אבל אתה עם מרן הרב עובדיה שכח לישון. אתם יודעים? הבן שלו בא אליו, הוא אומר לו, אבא, מה אבא עושה פה שחרית? הוא אומר לו, מה שעה? וואי, שכחתי לישון. שמעתם פעם דבר כזה, שכחתי לישון? טוב, בוא נלך להתפלל. שכחתי לישון! הוא נמצא בתוך הסוגיה, הוא לא יודע מה קורה. הוא בתוך הסוגיה, הוא בגן עדן עליון. לא רואה, לא שומע, לא כלום, נמצא שקוע. בתוך גן עדן! אתם יכולים, רבותיי, אני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הזאת, הרב שטיינמן עליו השלום, שנכנסת לבית שלו, אני הייתי בבית שלו. רבותיי, לראות את הבתים של האנשים האלה, היית רואה בית שאין בו שום דבר. בית מגולף. אתה רואה את הבלוקים, כבר כל הטיח נפל. אתה רואה את הברזלים שעוברים בין הבלוקים. אתה רואה את הכל ישן ומהווה. אין מיטות, מיטות שלפני הכי הרבה זמן, הכל. בכלל לא דיבר אליו. הוא לא רצה את זה. אמרתי לכם מה קרה פעם, שהבת שלו באה, אמרה לו, אבא, כבוד הרב, אבא הוא רב גדול, אבא איש נחשב. זה לא כבוד התורה, לפחות נחליף, אבא לא רוצה לשפץ, לא כלום, נחליף את השלט, שטיינמן, שלט יפה, חדש. שום פנים ואופן לא. מה קרה? שלט. אמר להם, שום פנים ואופן. למה? מה לה, אני אגיד לך. אחרי שתשימו שלט יפה, תגידו, זה שלט יפה. הדלת לא מתאימה לדלת, שלט כזה יפה, צריך להחליף דלת. תחליפו דלת, אחרי זה תגידו שדלת כזאת יפה, הקירות צריכים לצבוע. אחר כך תגידו צריך להחליף מטבח, תחליפו לי כיסאות. לא רוצה את השטויות האלה. רבותיי, עד יומו האחרון היה אותו שלט על הדלת. אותה דלת ואותו דבר. ושום דבר, רבותיי, ורב שטיינמן זה אחד, שאם הוא היה עושה ככה, טלפון אחד, צלצל לגביר אחד, אומר לו תביא לי 10 מיליון דולר, ואותו רגע יש לו 10 מיליון דולר. 100 מיליון דולר? 100 מיליון דולר. זה הרמה, בתוך שנייה.
אני צריך 100 מיליון, אותו רגע שלו 100 מיליון דולר. אתם לא תופסים, אי אפשר לתפוס בכלל. אנשים היו שרים למשמעתו ברמה של הכנעה של ביטול גמור. מה, זה לא דיבר אליו, זה אפילו לא התחיל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שיצר הרע תמיד אוהב להראות לך שאתה מסכן ואין לך כלום. אף כי אמר אלוקים, מכל עץ הגן לא תאכלו. זה השיטה שלו. אין לך כלום, אתה מסכן, אתה אומלל. אם אתה בעל תשובה, הוא תמיד אוהב לספר לך שפעם היה לך כיף. נהיית דתי. כי שאלנו לימים ראשונים, בוא תזכר איך היית פעם, בצעירות שלך, שהיית עם הטלטלים, עושה ככה, מעיף את המים. נכנסת בריכה, עושה ככה, כל המים עפים, כולם מסתכלים על הרעמה שלך כמו אריה, והיה לך גופה, יש לך, היה לך שוק, היה לך חזה התנופה, שוק הימין, ריבועים של ורד הגליל פה, כנפיים, נוצות, רק חסר שתעוף. מה קרה לך? קעקוע פה, עגיל באוזן, עבד נרצע. תגיד לי, איך אתה נראה עכשיו? את זה הוא מזכיר לך, נכון? אני אמרתי לכם את זה פעם, זה חזק מאוד. אתם יודעים מה עם ישראל אומרים למשה רבנו במדבר? תראו כמה אלוף היצר הרע. זכרנו את השומים ואת הבצלים ואת החציר ואת הכישויים ואת הדלועים אשר נוכל, ואת הדגה אשר נוכל במצרים חינם. חבר'ה, אתם יכולים לחשוב איתי ביחד רגע אם זה מילים שאפשר להגיד אותם או לא? חינם? אולי מישהו יכול לספר לי מה הם עברו במצרים? מישהו פה מוכן לעבור את מה שהם עברו במצרים כדי לאכול כישויים ודילויים וחציר? כן או לא? אף אחד לא. אימאלה. עבדות נוראה, שברו להם את העצמות, את הידיים ואת הרגליים, חקרתו להם אוזניים, קרתו להם ידיים ורגליים. זרקו להם את הילדים לתוך היאור, זרקו להם ילדים, אם לא השלימו את המתכון, את המכסה היומית, הכניסו ילדים לתוך הקירות במקום בלוקים. אישה בהיריון הייתה מערבבת טיט עם הרגליים של אומר המדרש, בחודש התשיעי להריונה בכוונה נותנים לערבב טיט, התינוקות היו נופלים באמצע שהיא עובדת לתוך הטיט והיו נרמסים. תחשבו על סיטואציות, מטורף. ועל מה הם מדברים לך עכשיו? זכרנו את הדגה ואת... תגיד לי, אתה השתגעת? אדם ספר לך, אתה יודע, פעם הייתי חילוני. תגיד לי, אתה זוכר גם את הצרות שהיה לך בתור בן אדם חילוני? אתה זוכר את האהבות הנכזבות ואת הדמיונות ואת הבלבולים? ואת הריבים ואת הדאווין רבותיי, אתמול בלילה הייתי בבית אבלים, נקרא לי המוח. אני אומר לכם, אני כל יום מזדעזע יותר ויותר, מה זה נראית אלוהים במקום והרגוני. הייתי בבית אבלים בשכונת פג'ה בפתח תקווה. לא להיום, אני פה. הייתי בשכונת בבית אבלים בשכונת פג'ה בפתח תקווה, בחור בן 32. יש קיוסק בפתח תקווה שם בשעריה שנקרא הבננה. שם באים חבר'ה שותים, משתגעים. שבוע שעבר היה שם איזה קטטה. אחד מתקשר לחבר שלו, לזה שנרצח, אומר לו, אח שלי, תראה, מרביצים לי פה, תבוא תעזור לי. הוא אומר, תשלח מישהו שיבוא, ייקח אותי. באו, לקחו אותו, מסכן, הוא בא לשם, איך יצא מהאוטו, ירו לו בראש, הרגו אותו. הוא לא מכיר, לא יודע, לא כלום, בא להפריד. אבא לילדים, בן 32, כדור בראש, מת. תשמעו, תקשיבו על מה אני מדבר איתכם. פחד לחיות בעולם הזה. זה עולם בלי יראת שמיים. זה עולם של מטורפים. ולא שאני צוחק עליהם. גם אני כזה. גם אתה כזה. גם אתה כזה, כולנו כאלה. אנחנו פשוט לא מכירים את הרע שמצטטר בתוכנו. אתם יודעים מה מוציא את הרע הזה מאיתנו? בראתי עץ הרע באדם, בראתי לא תורת אבנים. ומי שלא יבין את זה בצורה נכונה, יבין את זה בצורה הרבה יותר גרועה. וכשהוא יבין את זה כבר יהיה מאוחר, הוא יגיד, אני לא מאמין עצמי מה אני עשיתי. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אנשים מבולבלים ולא מבינים מה הם מפסידים שלא באים לשיעורי תורה. הם לא מבינים מה הם מפסידים שלא מתפללים לשם. הם לא יוצרים את הקשר האמיתי בין האדם לבוראו. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אני מרגיש כל כך טוב, כל כך מאושר אחרי הימים הללו, ראש השנה, מרגיש מטען אדיר עליי. אני אומר לכם, כל כך כיף לי. אחרי ראש השנה, אחרי עשרת ימי תשובה, התפילות בכיפור, איזה תפילות היה לנו, השתבח שמו, עפנו באוויר. איזה כיף היה נעלה את הלולב. תסביר לבן אדם מהרחוב, היה כיף נעלה הלולב. אני אומר, נדפק לך המוח, עמדת בשמש, אחי.
אח שלי, היה לי כיף לנענע לולב, טמבל, אתה לא תבין את זה בחיים שלך. עשיתי ככה והרגשתי את כל העולם בידיים שלי. הרגשתי מלך, הרגשתי שאני מחזיק בשרביט של המלך, כך אומר המדרש. רבותיי, מי שלא מרגיש את זה הוא אומלל, אני הרגשתי את זה. אני רקדתי עם הלולב, אני שמחתי עם הלולב, היה לי כיף כל יום נענע אותו מחדש. אני בשמחת תורה, אהבתי את האנשים, רבותיי, אנשים מספרים לי, רבותיי, אני בשמחת תורה רקדתי עם אנשים בלילה הראשון של שמחת תורה, שעתיים וחצי, וביום רקדתי איתם, בבוקר, לא עשינו הקפות, אמרתי להם, בבוקר אתם עייפים, רעבים, לכו הביתה, סיימת התפילה ב-11, הלכו הביתה, אמרתי להם, תאכלו, תשתו, תשנו, מ-5 עד 8 רקדתי איתם, שברתי להם את הרגליים. רבותיי, 3 שעות אנשים רוקדים, עפים באוויר. אתה שמח, אתה מלא. איפה יש את הדברים האלה בחוץ? צפו לי. בלי ערק, בלי קוניאק. גם בלי בורא מיני בשמים. גם זה לא היה. פשוט אתה שמח מבפנים. חברים שלי, אחים שלי, אהובים שלי, אני אומר לכם, אני אוהב אתכם, השם אוהב אתכם, אני לא אוהב אתכם. אהבה שלי אפס, אהבת של השם. הוא נתן לנו תורה שתהיה מסכנים איתה, תגידו לי אתם. מה הוא נתן לנו תורה? מה הוא נתן לנו תורה? מה אתה שומע בכל היצר? מה הוא מספר לך סיפורים? זה רחוב, זה חיים שמה. אני לא מצליח להבין איך אבא שהילדים שלו לא שומרים תורה מצוות, מסתובבים ברחובות בלילות, איך הוא נרדם בלילה. אני לא מצליח להבין. אני לא יודע איך הוא יכול לישון, איך הוא לא מפחד שילד שלו לא יחזור. רבותיי, היום זה פסח בינו לבין המוות. ככה, טק, חבר שלו הכי טוב, בום. אתם זוכרים? זה בשעריה היה, תגיד לי, אז שהחברים שחטו את החבר שלהם, שמו אותו בסקית. בשעריה זה היה, נכון? בסוף זה היה החברים שלו. שחטו אותו, אתם זוכרים את הילד הזה שמצאו אותו בסקית, זרוק בזבל, אתם זוכרים את זה או לא? חברים, אם יש כאלה חברים, לא צריך אויבים, תאמינו לי. אתם יודעים איזה עולם אנחנו חיים? בעולם של מפלצות, והמפלצות זה אנחנו. אז הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא הטביע בכל בעל חיים תכונה רעה. לקרנף יש תכונה של כעס נורא והיום. לגמל יש תכונה של נתירה. גמל, אם יראה אותך לפני 40 שנה, הוא ראה אותך שאתה מסתכל עליו שהוא נזקק לנעקה, לאשתו, הוא לא מרשה שאף אחד יראה אותו. אם הוא ראה אותך עוד 40 שנה, הוא ראה אותך, הוא רג אותך. הגמל נקמן, אין דברים כאלה. כל בעל חיים יש לו טבע אישי שלו, של אכזריות. היפופוטם היא מלא. אתם לא יודעים כמה אנשים נהרגים בעולם, היפופוטמים בשנה, אתם לא מתארים לעצמכם. תנינים, כל בעל חיים, רבותיי אומר הזוהר הקדוש, בכל בעל חיים יש תכונה אחת. ובאדם יש את התכונות של כל בעלי החיים. ספארי מהלך. אתה יודע איך קוראים לך? זו. גן חיות. פעם מישהו אמר לנהג אוטובוס, אח שלי, אתה יכול להוריד אותי ליד גן חיות. אמרו, תרד, אבל שתרד פה זה גן חיות. הכל גן חיות. סיפרתי לכם פעם, שמישהו היה בארצות, בחוץ לארץ, לא יודע באיזה מדינה, יש להם שם ספארי. הספארי שלנו, שם זה פינת ליטוף. שם זה פינת ליטוף הספארי שלנו. שם זה ספארי, זה אתה צריך להזכיר, באמצע אתה מזכיר במלון, ואתה נמצא שם איזה שבועיים, אתה רק מסתובב. אתה רואה הכל, ג'ונקל חי. אתה מסתובב, אתה רואה זברו, אתה רואה ג'ירפות, אתה רואה קרנפים, אתה רואה היפופוטמים, אתה רואה דובים, הכל אתה רואה. בקיצור, רבותיי, הוא אומר שעשיתי את כל המסלול ביציאה, יש שלט גדול. כאן בחדר הזה נמצאת החיה המסוכנת בעולם, ואתה אומר לעצמך, וואו. כאילו, מה יכול להיות? זה מסקרן. ראיתי הכל, מה יכול להיות עוד? הוא נכנס בפנים, ומולו עומדת מראה. וכתוב שם למעלה, החיה המסוכנת ביותר בעולם. מי זה? אתה. מישהו פעם ראה אגודה של פילים שעשו שואה? אני לא ראיתי. ראיתם פעם איזו אגודה של קרנפים ששלחו טילים לתל אביב? אני ראיתי חיזבאללה עם מח שמם. שילחו החיזבאללה כפרה על הקרנפים. מה הקרנפים עשה? רוצה לחיות את החיים שלו, רוצה להזיק? הוא לא רוצה להזיק, הוא רוצה לאכול. הם רוצים להזיק. רבותיי, האדם, זה היצור הכי מטורף עלי אדמות. כשאנחנו נדע להכיר את עצמנו, את הכוחות הטמונים בנו, גם הכוחות הרע וגם הכוחות הטוב, ונדע לאזן את עצמנו, נדע שיש לנו מלחמה יומיומית. החיים יקרים, להכיר במחלה זה כבר חצי תרופה. תכיר במחלה. אנחנו כולנו חולי הנפשות, כך קורא לנו הרמב״ם. יש לנו מחלות נפש. מחלות נפש זה מידות רעות. המידות האלה זה מידות של כל בעלי החיים. אם לא נתקן אותן, ואם לא נדע שמקננים בנו דברים אכזריים מאוד, אתה לפעמים שומע דברים, אתה יוצא לך קרניים, אתה אומר, בוא נע, לא מאמין עליו, כזה איש טוב, איך הוא עשה את זה? נכון, כולנו בחורים טובים.
עד שיוצא לנו הקוף מהקופסה, ואז פתאום אתה לא מכיר מזה. אבל האדם הזה נדפק לו המוח. מה קרה? עבירה מטמטמת מוחו של אדם. ונטמתם בה מלטיקה ונטמתם למילה ונטמתם. נהיה מטומטם. מי שחושב שמטומטם זה כללה, הוא טועה. מטומטם זה מלשון אטום. הלב שלו נהיה אטום, הוא לא מקבל תורה. אתה יכול לשבת היום בשיעור תורה? אם אתה סתמת את הלב שלך, את הלב שלך עם עבירות, אתה תשמע את השיעור? נו. אתה מכיר אחד שאתה מספר לו בדיחה ואחרי שאתה גומר את הבדיחה, עושה לך, נו? נער לו ישפוז. מה זה שאני עושה לך? לא, תסביר לי את הבדיחה. בדיחה אי אפשר להסביר. אם לא הבנת, לך הביתה. יש אחד אחר, אתה מספר לו בדיחה, הוא נקרא, הוא הבין את העניין. יש אנשים רבותם שמים שיעור תורה ככה. לא, מתי זה נגמר? זה נגמר היום? מה הוא טוחן שם? הוא אטום. יש לו חדר אטום פה. הלב שלו, יש לו אורלה על הלב. הגמרא אומרת, יודעים, הגמרא בסחת שבת, יודעים רשעים שדרכם למיטה, אלא שדיבם בריא להם כאולם, שנאמר, ובריא אולם. זה דרכם כסל למו, ובריא אולם. מה זה דרכם כסל למו? אומרת הגמרא, יודעים רשעים שדרכם למיטה. והם אומרים את זה אפילו בפיהם, בפה שלהם. ואחריהם בפיהם ירצו סלע. הוא אומר לך בפה את האחרית שהוא ימות בסוף. אבל מה? למה הוא לא חוזר בתשובה? מה כתוב בפסוק? זה דרכם כסל למו? כסל. חלב מונח להם על כסליהם. הלב שלהם אטום, מלא שומן, מלא חלב. הכל אטום, הוא לא שומע כלום. אתה מדבר איתו? אתם מכירים את התכונה הזאת שאתה לפעמים מדבר עם בן אדם? מדבר איתו, יש כאלה שיש להם, מישהו הרעיל אותם באיזה משהו, אתה מדבר איתו, כאילו אתה מדבר לקיר, מורעל, אין לך עם מי לדבר. אין לך עם מי לדבר, אתה נתקע בקיר חלק. דבר לקיר. זה מה שקורה רבותיי לאנשים שמטמטמים את עצמם בעבירה, ומה הם חושבים? שהתורה לא מהירה. לא, לא, התורה מהירה, אתה פשוט סתום. בא אדם, יש לו בית חלונות, הוא אומר, תשמע, אני אומר לך, לא יודע מה קרה לשמש, היום היא לא הגיעה. אתה צריך להשפוז בכפייה. מה זה שמש לא הגיע? אוי, נסע לתל אביב של הקניות. אוי, אתה מטומטם. מה זה שמש לא הגיע? הלו, זה מחזור של עולם. שחוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. ססים ושמחים לעשות רצון קונהם. פועל אמת שפעולתו אמת, השתבח שמו לעד, הפעולות שלו אמת. הם מדויקים, השמש באה בדיוק בזמן. יגיד לך, מתי עלות השחר, מתי זריחה, בול, באותו שנייה. לא מילימטר אחרת, בול. יש חוכמת העיבור, חוכמת, כל החוכמה הזאת של כל המהלך של הכוכבים, זה מדויק עד להפלים, לא זזים. שמש לא יצא היום, תגיד, השתגעת? אז למה אין פה? טמבל, תראה את החלונות שלך, מלאים אבק. שחור, היה פיח על החלונות, חושך. אתה רוצה לראות שהשמש מהירה? שנייה אחת. הוא הלך, לקח מגב עם הקל ארוך, ניקה את החלונות, כל הבית אור. יא, מה עשית? מה עשיתי? ניקיתי את החלונות. אח שלי, אתה סתום. אנחנו סתומים, אטומים, אטומי לב. לא חודר אלינו. כמה שאדם יותר טהור, יותר חודר אליו. ותסתכלו, תמיד הצדיקים יותר מפחדים מהקדוש ברוך הוא. הצדיקים פוחדים מיום כיפור, פוחדים מראש השנה, פוחדים מיום הדין. כל הזמן הם ביראה. והרשעים? שנה טובה, אחי, וואלה, איזה תבוח בדבש הבאתי, חרך על הזמן. ראש כבש, יודע איזה מאכלים, חבל לך על הזמן. הוא לא יודע. הוא סתום, הוא מסכן, סגור. הוא לא מבין בכלל. כמה שאתה יותר טהור, זה יותר חודר אליך. יצר הרע מנסה לשתות בנו ולהראות לנו שפעם היה טוב והיום לא טוב ובעתיד לא יהיה טוב ואתה פשוט מסכן ואומלל, אתה שומר מצוות, חסר לך את זה וחסר לך את זה. תדע לך שדורשי השם לא יחסרו כל טוב. אם אתה תהנה מהתורה באמת, אם אתה תזכך, אם אנחנו נזכך את עצמנו באמת ונגיע לזיכוך אמיתי, מתי כל העולם כולו לא ישווה בעינינו? אפילו כל העולם כולו מלא כסף וזהב לא ישווה בעינינו כלשונו של אור החיים הקדוש. ערך מילה אחת של תורה. ערך מילה אחת של תורה. יום שאדם יעשה כל מה שלא יעשה, לא יתעם קצת מלימוד התורה, מרגיש מת. מרגיש מת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, יצר הרע הוא אלוף העולם. הנחש הקדמוני הוא לא היה פעם. הוא היה, הווה ויהיה. עד זיבולה בתריתה. הוא לא עוזב. הוא עושה את השליחות שלו בנאמנות מטורפת. והוא לא עוזב אף אחד. תהיה הצדיק הגדול ביותר, הוא ירדוף אותך. והוא יתחכה לכל הזדמנות, לא משנה מי שלא תהיה. תהיה הצדיק הכי גדול, תהיה רבנו הארי, הוא יחכה לך בפינה.
הוא יחפש להפיל אותך. אמרתי לכם כבר את זה הרבה פעמים, יצר רע, הוא חסיד ברסלב. הוא אומר אין ייאוש בעולם כלל. הוא לא מתייאש מאף אחד, הוא ירדוף אותך, גם אם תהיה הכי צדיק, הוא לא יגיד, זה אי אפשר להכשיל אותו. הוא יחפש אותך מה, אתם חושבים על מה אני מדבר איתכם, שהגמרא מספרת, חזל מספרים על, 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 וואי, מי זה היה שם, איך קראו לו, ברח לי השם שלו, על, נו, מי זה היה, איך קראו לו, זה שהכניס את המסמרים בתוך העיניים שלו, איך קראו לו? אוי, וואו, אשריך שאול, רבי מסיע מתיה בן חרש, שם מביא את זה גם בחובות הלבבות בעריכות, רבי מתיה בן חרש, שהיה זוהר פניו דומה כזוהר השמש, כי מלאכי השרת. מה? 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 מה יצרר עוצם אחד כזה? אתה חושב שישב בשקט? מה הוא עושה? הוא הולך לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, מתיה בן חרש, רבים מתיה בן חרש, מה הוא לפניך? אמר לו, צדיק יסוד העולם. צדיק יסוד העולם. תן לי רשות לנסות אותו. הוא הולך, אם שעמם לך, לך. אם אין לך עבודה, לך. אבל אני מודיע לך מראש, זה סתם, זה ברכה לבטלה מה שאתה הולך. אין, אין סיכוי. זה קודש קודשים, זה מלאך. הוא ירד למטה. אתה חושב שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני מאמין לך? הוא אפילו לשם לא מאמין. הוא אומר לו, אני הולך. הוא אומר לו, אתה לא תצליח. הוא אומר לו, אני הולך, לך. אתם מבינים עד כמה הוא דבק במטרה? הקדוש ברוך הוא אומר לך, לא תצליח, הוא הולך. הוא מגיע, הלך והתלבש בצורה של אישה הכי יפה שהייתה מיומות תובל קין, אחות נעמה. אבל אתה רק להבין, אנשים אומרים, יפה, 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 בסדר. האישה הכי יפה בעולם, שתיקחו אותה, אומרת הגמרא, ליד חווה כקוף בפני אדם. אתם מבינים על מה אני מדבר? כאילו קח את הקוף ליד אישה, מה אתה אומר? מי? אתה משוגע, מה תביא לי? אתה נורמלי? אז תראו לכם על איזה יופי מדובר. הוא בא ונעמד מול רבי מתיה בן חרש, והוא לא ראה בחיים שלו דמות אישה. זה בן אדם שלא נסע מעולם עיניו לאישה. איך שהוא קלט את זה? סתובב לצד השני, היצר רבה לצד השני. סתובב שם, סתובב שם. קורא לתלמיד שלו. אמר לו, בוא נה. לך לבפנים, קח שתי מסמרי עשר, תחמם אותם לאש. ממתי הרב נהיה נפח? לך, לך, תביא. לקח את שניהם, שהם אדומים, מה אתה עושה? עוור. זה מה שאני עושה. שימה את שני עיניו. אתם קולטים, רבותיי, זה מטורף, זה פחד אימים, זה ברזל מלובן. יצר הרע, אתם יודעים מה קרה לו? אומרים, חזל נפל ונרתע לאחוריו, נפל על הגב. בואי נה, הדתיים האלה לא נורמלי. לא ידעתי עד כדי כך, מה הוא עושה? הלך לקדוש ברוך הוא כזה, הוא אומר לו, נו! אין לי מילים, ריבונו של עולם, אני אומר לך, אלה, זה לא... לא יודע, איך עשית אותם ככה? ואיך עשית אותם ככה? מה זה? אין דברים כאלה. אמר לרפאל, המלאך, לך תגיד לו, לרפות אותו. בא לרפות אותו, אומר לו, מי אתה? חשב שזה אותו אחד עוד פעם הגיע. אמר לו, אני רפאל המלאך, באתי לרפא אותך. אמר לו, תגיד לקדוש ברוך הוא מה שהיה, היה, עזוב אותי. מה, אתה רוצה עוד פעם להכשיל אותי? לא רוצה, עדיף ככה. הלך אצל הקדוש ברוך הוא, אמר לו, רבי שמעון, הוא לא רוצה שתרפא אותו. רוצה שיהיה ככה. אמר לו, לך תגיד לו, שאני מבטיח לו, שתרפא אותו ולא ישלוט בו את יצר רע לעולם. הלך, אמר לו, הקדוש ברוך הוא הבטיח שלו. אמר לו, יאללה, תרפא. ריפא אותו, וגמרנו. אמרת הגמרא, מכאן אנחנו רואים שמי ששולט על עיניו לא ישלוט בו יצר הרע. כל אחד מאיתנו יבין. אבותיי מלאכי שרת נרתעים מפני האדם גדול. אפילו מלאך המוות, אפילו סמך מם הרשע נרתע מפני הצדיקים, אבל תראו שהוא לא נכנע, הוא לא נכנע מאף אחד. הוא רודף. אבותיי יש לו מטרה והוא הולך עליה עד הסוף. אל תאמין בעצמך עד יום מותך. שאף אחד לא ישקר את עצמו ויגיד, שמע, אני חזק, אתה לא מכיר אותי, אני חזק. חזק, תגיד את הרציני, איזה חזק. אין חזקים. חזקים יש בהר הזיתים. שם יש חזקים. אחרי שאתה מת, אתה יכול להגיד חזק. אין בקדושיו לא יאמין ובמלאכיו ישים תהולה. אתם יודעים, כל פעם שאני אומר את המדרש הזה, אני מזדעזע. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, אנוכי אלוהי אברהם אביך, ולא יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך את עיננה ולזרעך. רש"י הקדוש מביא חז"ל קושייה גדולה. איך השם אומר לאברהם, ליעקב אבינו, אנוכי לאברהם אביך ולא יצחק? יצחק חי. איך השם מייחד שמו על יצחק שהוא חי? והרי אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על הצדיקים בחייהם. למה? שאם הוא ייחד שמו עליהם ופתאום יחטאו,
ויחס ושלום יסור מהדרך, זה פדיחה. מייחד שמוע על אחד ששר מהדרך, לא מאמין בהם. אז איך יצחק? אולי יחס ושלום יצחק יתקלקל? שומעים מילים פחדנים. יצחק! עולה תמימה, פשעת סברו על מזבח. עד אנחנו מזכירים אותו, תזכור לנו כדעתו של יצחק, אבינו ברוך אבינו שלום. הופה, כל כיפור, כל ראש השנה בנוי על זה. מה? לא יאמין. לא יאמין. אתם יודעים מה רש"י יונה? אומר רש"י, לפי שיצחק היה זקן ועיוור, וכלו בבית, והרי הוא כמת, אפשר לייחד שמו עליו. אתם שמעתם איזה תנאים? זאת אומרת שאם כל זה לא היה, אפילו שאתה יצחק, פשט את הצבא, עדיין לא מאמין בך. מי שיכול לבוא להגיד לי, הרב, אני חזק, אני חזן, אני שמע שבאת את הרוח. עוד אנחנו לא חזקים, אנחנו שואפים להתחזק. אנחנו צריכים תמיד להיזהר. עבירה אחת יכולה להפיל אותנו מלמעלה ועד למטה. שטות אחת. כל אחד מאיתנו ייזהר. תראו רבותיי, עבירה אחת. עבירה אחת, מה גרמה לנו? רק חטא עץ הדעת. שאין לנו מושג בכלל מה זה חטא עץ הדעת. התורה כיסתה את זה באיזה סיפור של עץ, אנשים חושבים שזה כפשוטו. כן, היה עץ, טעמו, נתנו ביס, לקחו תפוח, נהיה חברת אפל של מחשבים. איך הביתה, טמבל. זה נראה לך האמת? אז זוהר הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא רחם על אדם הראשון וכיסה את העוון שלו בסיפור. חטא עץ הדעת זה משהו מוסתר מבני אדם. מה זה החטא הזה? מה אנחנו מבינים? רבותיי, חטא אחד. וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. רבותיי, תראו מה שזה. חטא אחד, תראו עד היום כמה מוות בעולם. מאז ועד היום. אנשים אומרים, מה, רק אני עשיתי. מה בעיה? יש לך בעיה שאני מחלל שבת? מה, אתה אבא שלי? מה, אתה אמא שלי? מה, אתה תגיד לי מה לעשות? וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. אני רוצה לשאול אותך שאלה הכי קלה והכי פשוטה והכי מפחידה בעולם. תאמר לי, ידידי, מכמה אנשים נהיה את הבלגן הנורא הזה של הקורונה בעולם? אחד היה לו קורונה. אתם יודעים לאן זה הגיע? לברזיל, לצרפת, לאפריקה, לג'הנם, לסין, ליפן, לישראל, לארצות הברית. זה לא פסח על אף מקום. זה אפילו לא חיידק, זה וירוס. אפילו אין לו חיים בפני עצמו. רבותיי, אתם קולטים מה שקרה כאן? אחד עשה טעות, ותראו כמה אנשים בעולם משלמים על זה. תראו איך העולם שלנו נראה. פחד. וחוטא אחד יעבד טובה הרבה, יעבד טובה מהרבה אנשים. חטא אחד. תדעו לכם רבותיי שחטא אחד יהיה מסוכן בעינינו. אל תגיד מה יש בזה. בואו לא נאמר מה יש בזה. בואו נזהר ונשמר מכל עבירה, מכל עוון אשמה ורשע. בין אם זה בין אדם לחברו, ובין אם זה בין אדם למקום. אשמרה לפי מחסום ועוד רשע לנגדי. בואו נזהר. אחים יקרים, אני אומר לכם, כל אחד מאיתנו ידע. כל מצווה היא נצח, וכל עבירה היא חורבן. נחדיר את זה לעצמות שלנו. ונדע שהמלחמה היא מלחמה עיקשת, מלחמה יומיומית, רגע רגע. תהיה איתן, תהיה חזק. תתפוס את עצמך לידיים. צריך להתפלל, קום והתפלל. אל תדחה. צריך לקום לתפילה, קום לתפילה. אל תשאל לי בשבת עד 2-3 בצהריים, בושה וכלימה, לא ספר תורה, לא תפילה, לא כלום. מאבד זמן קריאת שמע בשבת קודש, פחד אימים. מה אתה עושה עם החיים שלך? אח שלי, הרי יבוא יום, אתה תבוא לעולם הבא, אתה תתבזה. אתה תתבייש, אתה תתבזה, אתה תעמוד לפני מלך. עזוב את הגיהנום, הבושה שלך לפני אבא שלך. כולם קמו לתפילה בשבת, למה לא קמת? כולם הלכו לבית הכנסת, למה לא הלכת? איך לא באת לשמוע קריאת התורה פרשת בראשית? אח שלי, עכשיו זה זמן והזדמנות. מתחילים מההתחלה, דף חדש, בראשית ברא אלוקים. תפתח לך את הדף חדש. ריבונו של עולם, אני קוראת איתך ברית שלום. אני מתחיל מהיום דף חדש. השבת שלי תראה אחרת. אני מבטיח לכם, רבותיי, מי שיעשה את זה יראה ישועות אין קץ. השם יציל אותך מצרות צרורות. אני אומר לכם, תעשה צעד אחד לכבוד הבורא, תראה מה הוא ייתן לך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב אפילו לכלבים ולחמורים, לא נשאר חייב לאף אחד, ודאי לא לבנים שלו. תתאמץ! תתאמץ! אז מה אם קשה? מה זה קשה? אם זה לא היה קשה, זה לא שווה גרוש. בוא לשחק, זה לא קשה, הכל קשה. אבל אתה מנצח. אתה יצאת שידך על העליונה. וזה מה שאומר המדרש. היה לנו קשה, 30 יום של חודש אלול. מה זה פשוט? אנשים קמים ב-4 בבוקר, שכאלה הולכים בחצות לילה. קמים מוקדם לעבודה ב-6 בבוקר, 5 בבוקר, והוא הולך לסליחות, והוא צריך למסוך יום שלם, ואחרי זה יש לו שיעור תורה. כן ילך לשיעור, לא ילך לשיעור, כן ילך לתפילה, לא ילך לתפילה, מלחמות!
ואחרי זה ראש השנה, כן לקום לתפילה, לא לקום לתפילה, אני עייף, אני לא עייף, קם! כן לקום לתהילים בצהריים, נגד תהילים, לא נגד תהילים, כן! אבל נלחם כמו אריה! והמשיך בעשרת ימי תשובה, בכיפור קם לתפילה והיה לו מלחמה, אני עייף, אני בצום, יאללה בוא לפחות נצום ונשאל. לא, אני קם! אומר המדרש, הוא נלחם ונלחם, אומר המדרש, הוא בא ביום חג סוכות, הוא מחזיק את הלולב ומנענע אותו. זה כמו אחד שיצא מבית הדין ויש לו ביד דגל, ניצחתי במשפט. אומר המדרש, זה ארבעת המינים, ניצחתי במשפט, יצאנו זכאים, הנה. הנה ארבע מינים, הנה שרבית המלך. החיים יקרים, אתם יודעים מה החוכמה הכי גדולה? נכון מלחמות, אבל צוחק מי שצוחק אחרון, תצא מהעולם הזה שלם. תבוא למעלה עם שרבית המלך ותגיד לו, אדוני המלך, קיימנו גזרתך. עשינו מה שציוויתנו בתורתך הקדושה. היה קשה לי, היה לי מלחמות, אבל עמדתי בהם. השם ינשק לך את המצח. הקדוש ברוך הוא ירים אותך וינסה אותך בפני מלאכי שרת ואומר להם, אתם רואים את זה? הוא יותר גדול מכם. כן. זה מה שאנחנו יכולים לזכות. מי שיהיה גיבור, מזרוק את השטויות הצידה. את הטלפונים, את הבלבולי מוח, את כל המשחקים וכל השטויות. שב תלמד תורה, שב תהגה בה, עכשיו חורף. זמן הלילות מתארכים. יאללה, שב תלמד, לך לשיעורים. תביא חברים שלך לשיעורי תורה שיבואו וישמעו. רבותיי, מי שהיה היום בשיעור, יוצא מפה עם מטען, יוצא מפה עם כוח. רבותיי, תצחקו, תדברו, תגידו מה שאתם רוצים. רבותיי, איך נתבטא לי מישהו? יש אחד מהתלמידים שלו, שלי, לא משנה, לא אגיד את שמו. הוא היה חילוני גוי. אתם יודעים מה זה גוי? כשהייתי מדבר איתו בשכונה על תורה, הוא היה עושה לי, לך, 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 אתה עם השטיות שלך, לך! ככה היה עושה לי, ככה. רבותיי, אני החלטתי לקחת אותו פרויקט. הוא הגיע על יעד פה, פרויקט לקחתי אותו. יום אחד מישהו מהמשפחה שלו נפטר, באתי לשם יום בתוך השבעה. וכל מה שאני מדבר, קראתי אותו. כל יום, אני אומר לכם, כל יום הלכתי, זה משהו שלא עשיתי בחיים שלי. כל יום דיברתי שעה וחצי, קראתי אותו. אחרי זה ניגשתי, למדתי לו, תבוא לשיעורים בימי שלישי. הוא התחיל לבוא. רבותיי, הוא היה חי עם אשת איש, תקשיבו אני מדבר איתכם, הוא היה חי עם אשת איש, הוא היה יושב חי עם אשת איש, בן אדם לא כיפור, לא כלום לא מעניין אותו. הוא הגיע לשיעורים, הוא חזר בתשובה שלמה, הוא היום אדם ירא שמיים חרדי לכל דבר, ילדים שלו, אשתו, עם מטפחת, ילדים שלו בתלמודי תורה, כל פעם שהוא ניגש אליי, כל החברים שלו חזרו בתשובה אצלי, הוא אומר, מה הוא אומר לי כל פעם? הרב, הפלא הכי גדול שלי בחיים זה, איך יכול להיות? שמשיעור של פעם בשבוע, בימי שלישי, כולנו החבר'ה הכי מטורפים, הכי משוגעים, חזרנו בתשובה. אני רוצה לומר לכם עוד משהו, ברשותו של מוטי שיושב פה. מוטי, מה אומר לי? הייתי אצלו בחג סוכות. הרב, אני, הוא לא היה בעולם של התורה בכלל. רוצה לספר להם, מוטי? אתה לא רוצה שאני אספר להם? לא אספר. אני רק אומר לכם, רבותיי, שהוא היה רחוק. ומשיעורים של יום חמישי בלבד, בן אדם הזה חזר בתשובה שלמה, אשתו יראת שמיים עם כיסוי ראש, הילדים שלו בתלמודי תורה, ותבינו מה שיעור אחד פעם בשבוע עושה, אבל שהוא בקביעות. כי המים יורדים על הסלע ומכים בו עוד פעם ועוד פעם, בסוף נהיה חור. תדעו לכם, ההתמדה הזאת היא גדולה ועצומה. כל אחד ילמד לעצמו. אני חייב, כמו שאני, השם הציל אותי, יהיה לי הכרת הטוב, אני אביא עוד אחד לשיעור. אני אביא עוד אחד. אני אביא עוד אחד. אנחנו צריכים להגיע פה, רבותיי, זמן חורף שהחושך יורד, קור מגיע, פחות עבירות בחוץ, פחות להסתובב, לגרום לאנשים להגיע לפה ולחזור הביתה, משיב הרוח, משיבים את הרוחניות ומורידים את הגשמיות, מוריד הגשם. מחזירים רוחניות, זורקים את הגשמיות החוצה. רבותיי, זו העבודה של כל אחד מאיתנו, זו המתנה שלנו לקדוש ברוך הוא על שנה טובה. בנו של העולם, זה מה שאני עושה. אני אביא עוד אנשים לשיעור תורה. ביחד כולנו נתחזק. ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, בעולם יזכה אותנו לשמועות טובות ולבשורות טובות, נזכה לחיים טובים, לחורף בריא, מוצלח ומבורך, שהקדוש ברוך הוא יעביר את כל הצרות מן הארץ, ויעביר את כל הקורונה הזאת, יזרוק אותה על ראש אויבינו ושונאינו ומבקשי רעתנו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.